שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להצטרף לטוויטר, לקבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצא איתנו היום המזרחן, דוקטור אדי כהן. שלום, אדי. שלום, שלום. אנחנו יוצאים לחסות קצרה וחוזרים. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות עם הנטורופט אליהו שכטר. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. דוקטור אדי כהן, אנחנו איתך שוב, אנחנו מדברים על השכנה שלנו מצפון, הקרובה מאוד, כך שכל דבר שקורה שם איכשהו בהחלט נוגע לנו. הבחירות בלבנון, בפעם ה-12, לא מגיעים להכרעה? כן, תרשי לי רק להסביר לצופים איך הבחירות בקצרה מתקיימות. ב-31 לאוקטובר הנשיא און סיים את הקדנציה שלו, ועד היום, עוד מעט אנחנו באמצע יוני, טרם נבחר נשיא. איך בוחרים נשיא בלבנון? 128 חברי פרלמנט מתכנסים בתוך הפרלמנט ובוחרים את הנשיא. צריך שיהיה רוב של 2/3, כלומר הסכמה של 86 חברי פרלמנט. עכשיו, איפה הבעיה? חיזבאללה יש, והחברים שלהם, חיזבאללה, בוא נגיד החזית של חיזבאללה יש להם כמעט 60 חברי פרלמנט, כלומר בלי הסכמת חיזבאללה אי אפשר לבחור נשיא בלבנון, וחיזבאללה בחוכמתו הוא לא רוצה שיבחר נשיא אנטי חיזבאללה, כלומר הוא בוחר בפינצטה את הנשיא שהוא רוצה. לכן אם הוא לא מרוצה, הוא נותן הוראה לחברי הפרלמנט לא לבחור בנשיא המסומן, או לא להגיע בכלל לפרלמנט, כך אי אפשר לערוך ישיבה. וכל פעם שמנסים להביא מועמדים שחיזבאללה לא בטוח בהם, או שלא שולח את חברי הפרלמנט, או שהם מצביעים נגד. כלומר, טרם, במשפט אחד, צריך שיהיה נשיא שיזכה להסכמת חיזבאללה, כי חיזבאללה לא רוצה בעיות עם נשיא עוין שידרוש את פירוק הנשק. וזאת הסיבה שעדיין לא בחרו, וזאת הפעם, כמו שאמרת, פעם 12, שהלבנון לא מצליחה לבחור נשיא. חשבנו שאצלנו 5 פעמים זה שיא באזור, אבל מסתבר שיש גרוע יותר. ב-12 הפעמים... כן, אבל שם זה יותר, זה רק חברי פרלמנט 128 מגיעים, לא מערכת שלמה שעולה מיליוני שקלים. כל פעם ב-12 הפעמים היה מועמד שונה, או שבחלק מהפעמים חזר אותו מועמד? לא, חלק כן חזר וחלק לא הגיעו. חברי הפרלמנט פשוט לא הגיעו. הוא צריך נוכחות של 2/3 לפחות, גם נוכחות, לא רק... וחייב להסביר שנסראללה למשל לא יכול להתמודד. למה? כי החוקה הלבנונית קובעת שרק נוצרי, ולא רק נוצרי, אלא רק נוצרי מרוני, כלומר לא כל אחד יכול להתמודד. יש להם שיטה שהצרפתים חוקקו אותה, ואני אגיד לך למה. לבנון כאשר נשלטה על ידי הנוצרים, וכאשר הטורקים טבחו בעות'מאנים ב-1915, הנוצרים פחדו שהמוסלמים ישחטו אותם, לכן ביקשו מהצרפתים להקים להם מדינה ולחוקק חוקים שנשיא מוסלמי לא יכול להגיע לשלטון. אז במשפט אחד, לבנון הוקמה כדי להגן על הנוצרים. אז המונח הזה של פריז של המזרח התיכון, זה על שום העניין הזה? נכון, היא הייתה פריז של המזרח התיכון כאשר נשלטה על ידי הנוצרים. כיום הנוצרים לא שולטים, יכול להיות שהנשיא, בטוח הנשיא יהיה נוצרי, אבל מי ששולט בשטח זה נסראללה, ואלה השיעים. לכן לבנון של פעם, כיום אין חשמל, אין כלכלה, אין מים, אין תרופות, אז אנחנו מאוד רחוקים.
אתה אומר, הוא צריך להיות נוצרי והוא צריך להיות מרוני. איזו אוכלוסייה, מתוך איזה נתח של אוכלוסייה בכלל יכול לצמוח הנשיא? אז אני אגיד לך, בנוצרים יש כל מיני עדות, יש נוצרי מרוני, יש נוצרי קתולי, יש נוצרי יווני, יווני אורתודוקסי, לא חסר זרמים מתוך הנצרות, אבל הוא צריך להיות נוצרי מרוני, שייך לקדוש מר מרון, שיש לו היסטוריה בלבנון, זה משהו שהסכימו, ראשי העדות הסכימו. אז אני שואלת, זה נתח גדול של אוכלוסייה בתוך לבנון, או שזה מצמצם בכלל את האפשרויות למשהו? לא, הפוך, ממש לא. הנוצרים, כאשר הוקמה לבנון ב-46, באמצע שנות ה-40, הנוצרים היו 70% מהאוכלוסייה, כיום הם 30%. אוקיי, ובתוך זה, המרונים זה עוד פחות. ברור. איזה אחוז אתה יודע לומר? נניח, אני לארג' אומר לך מיליון נוצרי, אז יש לך אולי 300,000 מרונים. אוקיי. אני נזכרת שבהסכם הגז, כבר אז דיברו על זה, אוטוטו יש בחירות, הנשיא מתחלף, צריך לעשות את זה לפני, מהר, כי מי יודע מה יהיה. מאז עברו כבר, אני מניחה, כמה מערכות בחירות. איך אתה רואה, נכון. בפרספקטיבה לאחור, את האמירה הזו, בכלל את ההסכם, בכלל את הסיפור עכשיו עם מגידו, שמעלה הרבה שאלות לא פשוטות, איפה אנחנו עומדים במקום הזה מול לבנון? תראי, להיות פייר, אני אגיד לך את האמת, מערכת הביטחון ידעה שלא הולך להיות נשיא, גם כשאין נשיא אי אפשר לעשות הסכם, לא חשבו שיבחר נשיא מהר, פשוט גם אם אין נשיא, גם אי אפשר לעשות הסכם, אבל יותר מזה, רק שתדעי, גם ראש ממשלה אין בלבנון, יש ראש ממשלה דה פקטו, ראש ממשלת מעבר, לכן יש שם וקום פוליטי, יש מצוקה, הבנקים קרסו, כל מי שיש לו כסף בבנק, הוא לא יכול לקבל אותה, כמו ביוון, הוא מקבל $80 כל שבוע, לבנון לא מתפקדת בתור מדינה, אבל כן, מה שאמרת נכון, הם ידעו שלא הולך להיות נשיא. אתה מתאר סיטואציה כמעט בלתי אפשרית, בענייני חשמל, מים, כסף. אני מניחה ששירותים נחוצים בעייתים מאוד לקבל, ואנחנו עדיין אחוזי אימה ממדינה שהיא כל כך מתפוררת, במצב כל כך קשה, באמת צריך לחשוש כל כך? כן, התשובה כן, אנחנו לא מפחדים מהמדינה, אנחנו לא מפחדים, גם לא חוששים מצבא לבנון, אנחנו חוששים מחיזבאללה, שזה מדינה בתוך מדינה, מנסראללה שיש לו יותר מ-120,000 טילים, וחלקם מדויקים, אז שיהיה ברור, אנחנו חוששים מחיזבאללה ולא מלבנון. במצב שאתה מתאר, כמו מקומות אחרים בעולם, חיזבאללה הם מחוץ לעניין הזה של המצוקה ושל ההתפוררות, זאת אומרת, הם אוחזים כן. גם בהון? בהחלט, תראי, לנסראללה יש להם תחנת דלק משלהם, יש להם את המזוט, את הסולר שלהם, יש להם נמל משלהם, ויש להם כרטיס חבר שלהם גם, סוג של, כמו שיש לנו כרטיס חבר, יש כן. להם כרטיס נור, אור, בערבית, לכל מי שבתוך המיליציה, אז יש לו גם הנחות. מדובר במדינה בתוך מדינה, בהחלט. מעניין אם יש נקודות ספרים, אני צוחקת. כמו אצלנו, העובדה שלא ראינו אותם נוקטים פעולה במגן וחץ, מה מלמדת אותנו? חיזבאללה לא רוצה מלחמה, אלא אם באמת תהיה תקיפה באיראן, ואיראנים יגידו לו, הגיעה השעה. ולכן אנחנו כאן צריכים לאיים על הנוצרים, לאיים לפגוע ולהחזיר את לבנון מאות שנים אחורה. מי שיכול להפעיל לחץ על נסראללה זה רק הנוצרים בלבנון. אם ידעו שבמידה ותהיה מתקפת טילים מחיזבאללה, אנחנו צריכים להגיד להם, אנחנו נחסל, נתחיל עם האזור לא של חיזבאללה, אנחנו צריכים להפעיל לחץ, כי הם היחידים שיכולים להפעיל
לחץ על נסראללה. אני מקווה מערכת הביטחון או המדינית שלנו ישכילו לקבל את העצה הזאת. דוקטור אדי כהן, תודה רבה על הסקירה המעמיקה הזו על לבנון. תודה. רק להגיד לך שאני יליד לבנון, אנחנו מקהילת יהודי לבנון, אני גדלתי שם, אני מכיר טוב טוב את האזור שם ואת האנשים שם, ועזבנו בשנות ה-90. תודה, תודה על הכל. עד כאן, ערוץ טוב, להתראות במשדרים הבאים בעזרת השם. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.